לפיד מתבכיין היום ומאיים עלינו, מאיים על שר המשפטים, שאם הוא לא יעמוד לפי לוח הזמנים שלו, הוא יפנה לבג"ץ. הוא יפנה לבג"ץ. אני משיב פה בשם, אני לא כועס, חלילה. אני חושב שתגיד ללפיד שלא ישתגע. כי ראיתי אותו השבוע יוצא מגדרו, יוצא משלוותו, כשהערתי לו הערת ביניים. תגיד לי, גוש רעל זה אמירה של יושב ראש אופוזיציה? המגעילים האלה, כוחות האופל, אתם באים אלינו, חלס עם הצביעות, מאיר, חלס. תסתכלו על עצמכם במראה. הוא מאיים שיפנה לבג"ץ אם שר המשפטים לא יעבוד לפי לוח הזמנים שהוא מכתיב לו. חבר הכנסת רול, איך זה שאתה קיבלת היום קול אחד וחבר הכנסת רון כץ קיבל 12 קולות? מה קורה כאן? הוא יכל לקבל 24. איך זה? זה מה שמטריד. אבל איך זה? למה אותם אלה שנתנו לרון כץ לא נתנו לעידן רול? מה קרה כאן? אני לא מבין את זה. אני רק רוצה לומר ללפיד, תפסיק להתבכיין, הפסדתם, אתם יושבים באופוזיציה, תתחילו לעבוד ולשתף פעולה לטובת אזרחי ישראל, תשתפו פעולה עם הדברים הטובים שאנחנו עושים ופועלים כל הזמן לטובתם, ואל תחפשו כל הזמן עילות להסית ולהדיח יחד עם השופרות שלכם בתקשורת. תודה רבה, כבוד השר.